לחיים. יש איזה סיפור, אני לא אספר אותו עכשיו, כי אתה יודע שגם אתה מספר סיפורים, צריך לחשוב אם כדאי לספר את זה או לא, אני אשהה את זה בינתיים. סיפור שלא יודע עם הרב. יש סיפור כזה. אבל אני צריך להתייעץ. זה סיפור... רגע, אתה מחזיק אותנו במתח. בכוונה, כן, אני כאילו רוצה לספר, אבל אתה יודע, בוא אנחנו נתייעץ אחרי התוכנית. אוקיי. שום דבר לא דחוף, אנחנו לא דוחקים. אתה דואג לרייטינג. מה שאמר הרב אייל, כאילו, לא, כן, נכון שיהיה סיפור בהמשכים, למה לתת הכל מכה אחת? גם מה שאמר הרב אייל, לא לדחוק את השעה, אז יש מה לדון לגבי המשיח, הרי לגבי המשיח כאילו זה נפרץ, כי יכול הרב יאמר כן לדחוק את השעה. אבל אנחנו לא נדון ב... לא נתחיל מזה מיד, נתחיל מדברים אחרים גם כן ברומו של עולם. קודם כל, דווקא נתחיל מהעולם. יש לנו עולם ויש לנו תורה. מה היה השבוע? השבוע היו הרבה דברים, אתה יודע, כמו תמיד בארץ ובעולם. היה דבר מיוחד בעולם שבאמת הפחיל הרבה אנשים, אולי אפילו אותנו קצת במידה מסוימת, מה שהיה אתמול בלילה או אתמול לא יודע מתי, בארצות הברית, התחיל איזה בלגן שם, עם הבחירות, עם הזה, הוא לא מקבל את התוצאות, נכנסו כמה אלפים או יותר, וארבעה, אני חושב שארבעה נהרגו, היה בלגן. וזה, מה זה בעצם, למה זה הפחיד אנשים? כי בעצם, מה שנשאר בעולם, כל האלילים כבר קרסו, כל האלילים קרסו. יש אליל אחד, שלא קרס. ולכאורה הוא לא יקרוס אף פעם, לכאורה. האליל הזה נקרא דמוקרטיה. וכמובן שארצות הברית זה ממש, אצלם זה השפיץ, הם המובילים של השיטה הזאת בעולם, של הדמוקרטיה. מלכות ארצות הברית, מלכות אדום, מלכות עשיו. למרות שלא הם ימצאו אותה. יש פה בעיה עם הדמוקרטיה. למרות ש... כן, נכון, הם לא המציאו אותה, אבל הם אלה שבוא נגיד מובילים. כן, כן, הם לא המציאו אותה, אבל הם מובילים את זה. הם התרבות יוון. לבחינה הזאת הם תרבות יוון של היום. כן, כן, ודאי, ודאי, הם תרבות יוון, כן. ורואים פתאום שהאליל הזה, פסל החירות, מתחיל קצת להתערער. אז אנחנו לא נרחיק, אבל באמת רואים שהתקופה שלנו ירת גורל. באמת, דברים גדולים קורים, וזה אחד מהם. לא יודעים איך זה יסתיים, אנחנו רק צופים עם פופקורן בסרט של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו גם סטטיסטים קטנים, אבל קורים פה דברים גדולים בעולם, זה ברור. עכשיו, מי מתאים להניג את... את העולם, מי מתאים להניג את עם ישראל, מי מתאים להיות משיח, אז באמת הפרשת שבוע הזאת היא בעצם נוגעת בזה. כן, משה רבנו בתיבה, התמונה הפסטורלית המדהימה הזאת, שהוא שוכב בתור ילד תינוק, נמצא בתוך התיבה, נמצא על היאור, ומה, כל כך הרבה אפשר להגיד על זה, זה גם משהו מאוד פיוטי, משהו מאוד שירי כזה, כל הסיטואציה הזאת. ו... והוא טוב, בתר אותו כי טוב למראה, ויהיה שומרים טוב ושומרים טוביה. היום אם אתה קיבלת את הגל, את הגל היומי, ראית מה ההבדל בין טוב לטוביה? שטוב, זה טוב האישי, זה טוב, הטוב האנושי, שאני אדם טוב, הוא עושה טוב לשני. זה כאילו המצוות בין אדם לחברו, והטוביה זה טוב במודעות אלוקית, שזה הטוב של השם. שאתה עושה איזה מודעות אלוקית, ושניהם ביחד יוצאים 49, שזה 7 כפול 7, זה שלמות המידות. זאת אומרת, השלמות המידות זה שאתה גם בן אדם טוב פשוט, כמו שאנשים מבינים, כמו שחילוני מבין, כמו ש... כן, גם להבדיל גוי מבין. אדם טוב, כולם יודעים מה זה אדם טוב, פחות או יותר. אבל זה רק הבסיס. אבל להיות טוב גם עם השם, זה בעצם השלמות כמובן. זה משה רבנו. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה. קודם כל יש לך שם מחייב, רב מוישה. משה, לא פחות משה.
אין דרך כלל. לי, השם שלי, זה על שם של איזה נביא. כן, הלכת ישר לפסגה. זהו. שם הכי, שם הכי, שם, משה זה כאילו מספר אחד ביהדות. וואו. מה שנגיד, לא נתחיל להגיד כלום, אבל בעצם הוא השיא של כל מה שאנחנו, כל מה שאנחנו ראינו, מאדם ובנוח, באברהם, יצחק ויעקב, הכל מתפתח, מגיע לשיא שנקרא משה רבנו. עכשיו, עכשיו שאלה פשוטה, מי היה מתאים להיות המנהיג של עם ישראל להוציא אותם ממצרים? בפשטות, מי היה מתאים להיות המנהיג? קודם כל ראינו דבר פשוט, בלי מנהיג אין כלום. עכשיו, יש לנו, אתה יודע, אומרים ככה ונעשה ככה, ומפלגה הזאת, ולפעול מחוץ לכנסת ובתוך הכנסת, אבל דבר אחד ברור, בלי מנהיג, כלום לא ילך, לא יקרה פה. כולנו חכמים, כולנו יהודים, כולנו יהודים את התורה ישר והפוך, כן? או לפחות בפוטנציאל, אבל כלום לא יזוז עד שיהיה פה מנהיג. אני נמצא בכל מיני פורומים של אנשים מאוד טובים, אחריות יהודית וזה, וכל מה שאתה רוצה, ולא חסרים כאלה, באמת יהודים הכי טובים שיהיה. אבל אין מנהיג. אם אין מנהיג, אז כל אחד הוא יכול להגיד דברים הכי יפים, אבל זה לא מגיע לכלום בסופו של דבר. גם אלה שמתיימרים להיות מנהיגים, כל האנשי ציבור, הפוליטיקאים, אתה יודע שהם בעצם לא יודעים מה לעשות. הם מתלבטים, הם קוראים סקרים, סקרי עומק, סקרי לא יודע מה, אבל הם לא יודעים מה לעשות. צריך מנהיג. ואולי נדבר על זה גם בעניין של המטה והנחש, אבל כל פנים, בפשטות, מי היה מנהיג, מי היה מתאים להנהיג את עם ישראל במצרים? אהרון? הוא היה בוגר, פשוט, הוא היה אהרון. גדול, ידע לדבר. עושים כבוד לבכור. פשוט שאהרון. לא רק כבוד לבכור. הוא היה גדל בבית הוריו, הצדיקים. אמרם היה גדול הדור. הוא גדל בבית שלהם. ספג את כל מה שספג. ואחרי זה התחתן עם אלישבע. שהיא גם הייתה מיוחסת וצדקת והכל, כן? והוא הבכור גם כן. מה יש לדבר בכלל? מי צריך להיות? ותראה, אחיו הקטן, רב מוישה, הוא היה בכלל ניצל בנס, ואחר כך היה אצל בת פרעו, ואחרי זה הוא היה קצת גדל בבית איזה שנתיים, עד שנת העיניקה, ואחרי זה הוא גדל בבית פרעו, גדל בבית פרעו. ואחר כך בגיל 20, אומרים שהוא היה שם 20 שנה, יש כאלה אומרים 40, הוא יצא וראה את האיש המצרי, מכה את האיזה, וכולי הסיפור הידוע, ואחרי זה הוא, אחר כך הוא ברח למדיין, והתחתן שם עם ביתו של כהן מדיין, שעבד את כל העבודות זרות שבעולם, כן? אז אחד כזה הוא מתאים להניג את עם ישראל, רק מבחינת הרקורד שלו, מבחינת הוויקיפדיה שלו. אתה מבין? כאילו פשוט שאהרון, וגם הוא בעצמו אומר את זה אגב, גם משה בעצמו אומר שאהרון הוא יותר מתאים ממנו, לא רק בגלל שהוא בכור. אז מה אתה אומר על זה? קודם כל, איך ייתכן ש... הקדוש ברוך הוא כבר אמר לנו, ואנחנו יודעים את זה אולי בחוכמה של בדיעבד, ביחס למשה ואהרון, אבל הוא אומר, לו, אומר לנו, לא מחשבותיי, מחשבותיכם. כן. הם יכולים לחשוב בצורה מאוד הגיונית, בצורה שאפשר להסביר אותה ולתת לה את כל הבסיס הרציונלי, אבל אני חושב אחרת, אני רואה אחרת את הדברים, ומה לעשות, בעולם הזה המילה האחרונה לא שלכם. עכשיו, יש גם איזשהו כאן של לדעת להיות מספר שתיים. אתה צריך להיות אדם מאוד גדול כדי לשמש בתפקיד של מספר 2 למנהיג האמיתי. והשם גם מבטיח למשה, הוא אומר לו, הוא ראה אותך ושמח בלבבו, הוא מרגיע אותו. משה עדיין לא נרגע בשלב הזה. אבל אני חושב שהקדוש ברוך הוא נותן לנו פה לקח לדורות, שאומר, אם אתה תבוא לעולם הזה, במהלך כל ה-6,000 שנה, שבראתי את השלב הזה של העולם, ותפקידך יהיה להיות מספר 2, אתה לא תהיה המנהיג, אתה לא תהיה המוביל, תדע שיש בזה מעלה גדולה מאוד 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 מאוד,
לפחות כמו אהרון בשעתו. ולא צריך להיות בדיכאון, לא צריך לראות בזה פחיתות ערך וכבוד, להיות מספר שתיים. המספר שתיים מאפשר למספר אחד להיות מי שהוא. כמו שיש איזושהי אמרה פופולרית שאומרת, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה, נכון? אם לא הייתה אישה מאחוריו, הוא לא היה מצליח. אז זה שעומד ברקע ותומך, מעלתו... בימינו... כן. המעלה של... בימינו זה כבר אנחנו נקרא... המעלה של זה שעומד ותומך ומאפשר, היא יותר גדולה, כמו שאנחנו אומרים, גדול שימושה מלימודה, נכון? כן. בימינו אנחנו כבר קרובים כמעט למאחורי כל אישה מצליחה עומד גבר. עוד לא, אנחנו... לא, עוד לא. אנחנו בדרך. לא רחוקים משם. בדרך. בכל הנושא הזה של... בכל פנים, זהו, לגבי משה ואהרון, כן. בכל הנושא הזה של ההנהגה, אגב, זה מאוד חשוב להבין שהנהגה מוצלחת היא של מנהיג אחד. אי אפשר שיהיו כמה מנהיגים במקביל. כן. פה הקדוש ברוך הוא יוצר לנו היררכיה. אני אקח אותך עכשיו בקפיצה ממש תאומית לתחום אחר בחיים. אתה פעם כתבת איזה סיפור שנקרא אבנים המתגלגלות, נכון? בסיפורים שלך. עכשיו הייתה... אני אספר את זה יום אחד, אבל אנחנו... אז בהקשר כן. הזה, היו שתי להקות גדולות, ואחת מהן עדיין קיימת, הייתה את החיפושיות בזמנו, שלא הייתה שם היררכיה ברורה של מי מנהיג, היו שניים שהובילו, באבנים מתגלגלות יש מנהיג אחד ברור, בלתי מעורר. החיפושיות, שנחשבו להקה יותר גדולה, שרדו משהו כמו 6 או 7 שנים, והאבנים המתגלגלות... מ-62 עד 69, למניינה, ואולי 7 שנים, והאבנים המתגלגלות קיימות כבר היום קרוב ל-60 שנה. וההבדל ביניהם זה בעיקר שיש פה מנהיג אחד ברור, ושם המנהיגות נמרחה ונמתחה. יש פה איזשהו לקח, איזשהו לימוד. כן. יפה, נכון, יפה מאוד. עכשיו, אבל בכל זאת צריך להתבונן ולראות, על הדמות, הדמות של המשיח בעצם, הרי הגואל הראשון, גואל אחרון, משה הוא היה בעצם, הוא היה בבית פרעו, והוא הכיר את הסיטרא אחרא מבפנים, והכיר אחר כך בבית יתרו את הסיטרא אחרא מבפנים, הסיטרא אחרא של... זאת אומרת, אנחנו רואים שהמנהיג הגדול במעלה, הוא צריך להכיר את הסיטרא אחרא, הוא לא יכול לבוא ממאה שערים, אפילו לא מבית ישראל, הוא לא יכול לבוא, הוא צריך להכיר את העולם הזה בעומק שלו, ממש, להכיר את ה... אנחנו, יש לזה הרבה דוגמאות, אפשר להעריך בזה, כמו למשל הרמב״ם, שהכיר חוכמות העולם, הרבי, שהוא ידע, אני חושב שלו 4 תארים או משהו כזה, וכמובן גם מורנו ורבנו, שיהיה בריא ואיתן, ברוך השם, הוא גם כן, הגדולה שלו, שהוא מכיר לפני ולפנים, את מחבר את העולם. זה לא, אומנם יהודי מן השורה, או אפילו יהודי צדיק כזה, הוא לא, לא צריך להיכנס לאוניברסיטה, כמו שאנחנו עשינו וכולי, אתה יודע, מסיבות אחרות. הוא לא צריך להכיר את החוכמות של העולם, אבל המנהיג הגדול, מי שבאמת רוצה לפרוץ, הוא כן צריך להכיר. הוא צריך להכיר את זה הכי טוב. ידוע לנו. הוא צריך להכיר את זה. בסדר אומרים, משיח ונחש. כן. ידוע לנו שהרב בנערותו היה שחקן בייסבול מצטיין בסיינט לואיס. כן. ידוע לנו שבחרותו הרב היה לו כלב, שהוא היה מטייל איתו. כן, כן. לא ניסה להדחיק את כל הדברים האלה ולהגיד, לא, זה דברים שהם חלק מהביוגרפיה שלו. ולא מנעו ממנו להיות מי שהוא. כן. לא, אדרבה, במיוחד בימינו, שממש העולם כל כך מפותח, זה לא רציני אפילו שתביא מנהיג שהוא לא מכיר ולא מבין כלום מה שקורה במדע. הדברים היפים, כבר דיברנו על זה, כמעט קוננו על זה, שהרב יש לו חידושים מדהימים, בגנטיקה וכל, בפיזיקה וכל, אתה רואה איך הוא לוקח איזה חידוש פיזיקלי, איזה מין...
איזה מין תיאוריה חדשנית, וישר מלביש אותה לתורה, זה הכי יפה. זה אמין לי, שהיהודי הזה, הוא יהודי קדוש, שהוא יכול להעיר את העולם. אם אתה, זה מאוד, זה לא רק, זה מרשים, אבל אגב, אם אתה בור ועם הארץ בעולם. אם אתה זוכר, אם כבר נכנסנו לנישה הזאת, אתה זוכר את השיעור המופלא של הרב, שבאמת השאיר את כולנו עם פיות פעורים, על ההקבלה בין זמרי בן סלו, לזמר רוק, רוק אנד רול מאוד מפורסם, וקוסמת צור, שהיא בעצם גלגול של שחקנית קולנוע מאוד מפורסמת. הרב אמנם לא ציין את הקולנות, אבל ראית שהרב יודע לכוון גם להוליווד, למי שנחשבים לזמרים ושחקני קולנוע. זוכר את השיעור הזה? נכון, נכון, מבהים. זוכר את השיעור הזה, ואני גם זוכר את שמות של הכוכבים האלה. טוב, וכמובן, אלביס פרסלי, והכוכבת אנחנו נשאיר בינתיים. למה אפליה? מרילין מונרו, אם אתה רוצה. כן, אז אתה יודע שאגב, מרילין מונרו הייתה גיורת, התגיירה, אמנם גיור רפורמי, אבל הרב אמר שהיא הייתה מאוד רצינית בזה. ולאלוויס פרסלי חשוד שיש לו שורשים יהודיים. יפה, יפה. נקרא אלוויס אהרון. זיכרונו לברכה. כן. הוא נקרא אלוויס אהרון פרסלי. זה שמו המלא. וואו, וואו. יפה, אז אוקיי, עכשיו דיברנו על משה ואהרון, ואולי אפשר לדבר על ההבדל ביניהם, בין משה לאהרון, ש... אהרון היה בחינת שלום, בחינת חסד, ומשה היה בחינת אמת. זאת אומרת, המנהיג הוא לא יכול להיות איש שלום, רק איש שלום. הוא צריך להסתייע בשלום. אבל לפעמים המנהיג צריך לקבל החלטות גורליות, לכאן או לכאן. מה שמאוד קשה לקבל, אפילו אדם מן השורה, יש החלטות שקשה מאוד לקבל, איך תדע? ואתה דוחה את זה ודוחה את זה. היכולת לקבל החלטות, זה היה משה רבנו. זה היה הכוח שלו. עכשיו, עוד דבר אחד רק נגיד על שניהם, דיברנו על זה פעם שעברה על העניין של האחים, שכל ספר בראשית זה הסיפור בין האח הבכור לאח השני. הסיפור הראשון היה בין קין להבל, כמו שאתה זוכר קין והבל, שקין היה הבן הראשון, ואחרי זה השם בחר בהבל, במנחת הבל, ואיך זה הסתיים? ברצח. הסתיים רע מאוד. עכשיו, אחר כך, יש תהליך של תיקון של העניין של הבכורה, שהצעיר הוא בעצם הבכור. אבל הבכור צריך לקבל את זה. ואז מי יש לנו? ישמעאל ויצחק, שגם כן היה ביניהם איזשהו מאבק, ובקטע עם שרה ואברהם וכו', והגר. מה זה היה? עד היום המאבק הזה נמשך. המאבק בין ישמעאל עדיין נמשך עד היום. עד היום, כן, נכון. לגמרי, שני המאבקים האלה בעצם לא תמו, הם עדיין בעצם כאילו הם טוענים לבכורה, ויש לנו אחרי זה בין יוסף לאחיו, שבעצם בין יוסף לראובן, שיוסף קיבל פי שניים, ואחרי זה יש לנו בין פרץ לזרח, שזה סיפור מהצד של יהודה, ואחר כך יש לנו את מנשה ואפרים. כל התורה זה בעצם איזשהו... משחק עלה שהצעיר הוא בעצם הבכור. עכשיו, השיא של זה, זה עכשיו עם משה ואהרון. שמשה, הוא הצעיר, אף אחד לא חולק על זה. כן? אבל אהרון, ופה אהרון תיקן את כל התלכול הזה של הבכורים. שהוא אמר ורעך ושמח בליבו. שתבין, תראה מה זה התגובה של אהרון לעומת התגובה של קין. קין והבל. שם זה הרצח, אז כל זה תיקון עד עכשיו שהוא קיבל את זה בפנימיות. כן? משה ואהרון, וזהו, עכשיו... אתה... בוא נחזור... מה אתה אומר, משה? מהילדות שלך, אתה זוכר את המשחק של מי אני ומה שמי? כן, בטח. משחק כזה. אז עכשיו, יש לנו
איזושהי התייחס, הרב לקח את זה ופיתח את זה בצורה מאוד יפה, אם אנחנו רוצים להיכנס כבר לתוך, ממש לתוך הלב של הפרשה, הרב אומר שהשם של הפרשה, פרשת שמות, הוא מדגיש שהשמות של בני ישראל הם אלה שירדו למצרים, כמו שרק מימד חיצוני של הנשמה יורד לעולם, אבל השורש שלה נשאר בעולמות העליונים. זה משהו שמייצר מתח וסקרנות כדי לדעת מי אני ומה שמי. כמו שכתוב בישעיהו, כתוב, אני הוויה הוא שמי. זאת אומרת, יש לנו איזה מין סוג של הבאים למצרים, הביאה לעולם הזה היא בהגדרה ובאמצעות של השם, אבל השורש לא שותף. השורש נשאר שם בעולמות העליונים. כן. ויש פה איזשהו מין משחק. כן, יש את העניין של השם, השם זה אותיות משה. השם זה אותיות משה, אולי נדבר על זה עוד מעט שנגיע לסנה, אז נראה את ה... בסנה יש שם ממש את ה... רואים את המהות של משה, בכל סיפור עם הסנה, הסיפור המדהים. כן, יש פה איזה הערה, יש כאן הערה מעניינת, שזה מישהו שחפץ בדרך כלל בעילום שמו, שכותב שמשה ראשי תיבות, משה שת הבל, הרוב התחיל את הכהונה שנטלה מהבכורות והלכה לכהנים בגלל חטא העגל, שבעצם גם הוא בכור, רק שהוא תיקן כמו כנל. יש פה וורט מאוד מעניין. כן. יפה, אז עכשיו... בואו ככה ננוח קצת מהדברי תורה עם איזה סיפור קצת. אני כאילו שכחתי שבעצם אני צריך אותו סיפורי והייתי כבד קצת עם דברי תורה, אבל נקרא לסיפור שהוא באמת הוא הכי מתאים לקרוא אותו, שמדברים על משה רבנו. איזה מידה של משה רבנו, זה לא צריך לכל ילד זה, כן, כל ינוקה יודע שכל הסיפור שלו זה מידת הענווה. איך אדם יכול לזכות לכזאת גדולה רק על ידי הענווה? זה מה שמאזן את הגדולה. אז בואו נקרא לסיפור נחמד על הענווה. הטיפות של הגשם היכו בחלוני, זה מתאים תקופה, סיפור חורפי, היכו בחלוני כמו מפלי מים קטנטנים. יצאתי מביתי למסור שיעור בבית כנסת במרכז העיר. שם נהגתי לקרוא מסיפוריים ולהוסיף עליהם תובנות. הרוח הסוערת הפכה את מטרייתי. בטח אתה מכיר את זה. דילגתי בין השלוליות ולעיתים טבלתי בתוכן. עד שהגעתי לבית הכנסת, שלהפתעתי היה חשוך. נכנסתי ודילגתי את המתג. השעה הייתה 8:10. השיעור היה כבר אמור להתחיל ואיש לא הגיע. התקשרתי למארגן בחור בשם נתנאל, ולא נעניתי. ישבתי על הכיסא והמתנתי. אור תוהו של ברק האיר את החלונות, ואחריהם נשמעו רעמי לוואי. נר נשמה ענקי הבהב מעל עמדת השליח ציבור. החלטתי להתחיל בשיעור, למרות שאין אף אחד. הוצאתי את הדפים, הנחתי על הסטנדר, והתחלתי לדבר. היום אדבר על מידת הענווה. פתחתי שאני מהרהר שצריך קורטוב ענווה בשביל להרצות מול כיסאות ריקים. הענב הוא נותן מקום לזולתו, הוא מכבדו ולא מאיים עליו, לכן כולם אוהבים להיות במחיצתו. כולם אוהבים ענב כי הוא נותן להם מקום. הקדוש ברוך הוא הענב בתכלית. הוא ברא עולמות וסילק את עצמו לצדדים כדי לאפשר לברואיו לחיות. וכך צריך האדם לתת לאחרים לחיות, שהוא מסתלק ולא דורש לעצמו דבר. מילים יפות הרהרתי לעצמי, אבל כמה קשה היה להגיע לכאן במסירות נפש, באש ההתלהבות ובמים הניתחים ממעל, ולהיווכח כי אין איש, כן, כמו וייר, כי אין איש, אין אף אחד. למה נתנאל לא הודיע לי לפחות? לא היה לי מושג איך להחיות את נפשי המצטמקת ורעלה.
בלי אנשים, בלי אנשים ששומעים אותך, או קוראים אותך, או לא יודע מה, אתה, אין חיות. מה אני אעשה? איזה בושה וכלימה. המילה כלימה, כלימה העירה בנפשי כמו ברק. האדם הוא רק כלי למה. כלי ריק וחלול למהות האלוקית. ואז צץ המחשבתי הבאה. מה אכפת לי למסור את השיעור באוזני ובעיני השם יתברך? הרי אין עוד מלבדו. אפילו 1,000 מאזינים הם כעין וכאפס לעומתו. דמיונות קודש גלשו את מוחי. דמיינתי שפמליה של מעלה מאזינה לי. חברים מקשיבים לקולי. עוד מעט מגיע המשיח. אני אתן לחברה של מעלה, לחברה של מעלה, בינתיים להשתעשע איתי קצת. השיעור הפך להתבודדות. עצמתי את עיניי וזרמתי שאני מקשיב לגשם הניתח. יש לי אצלי מאוד יפה. לפתע שמעתי קולות נוספים, פקחתי את עיניי וראיתי את נתנאל ושלושה בחורים נוטפים מים. תסלח לנו, אמר נתנאל, הרכב שלי התקלקל ורצנו בגשם עד לפה, שמענו אותך בחוץ וחשבנו שכבר התחלת. אני רואה שאין, באמת שאין אף אחד. פשוט שיננתי את השיעור, אמרתי לו בחיוך נבוך. הם התיישבו ועיניהם ננעצו בי, עד שנפשי חזרה לממדי הארציים והתחילה לדבר. אחרי דקותיים נכנסו צעירים נוספים, וככה בהדרגה בית הכנסת התחיל קצת להתמלא. כל נפש הוסיפה בי כוחות והשראה. פשוט צריך לדעת שכל בן אדם נותן לך, במיוחד אדם שהוא מתחבר, שהוא אוהב, הוא נותן לך כוח, כמו ויטמין. אתה רואה חבר, אתה פתאום הנפש שלך גדלה. למעלה אותה. קראתי את סיפורי האמונה הקצרצרים בחיות, ודיברתי עליהם בעריכות, ושיערתי שהגיעו 50 משתתפים. הגעתי לשער ה-50 וסיימתי במילים. אדם אמיתי מגלה שהוא אפס בלי אחרים. הוא מגלה שמה שהוא נותן הוא 1/ אין סוף ממה שהוא מקבל. וככל שהוא מתבגר כך הוא חש באפסיותו, עד שמסתיימת סדנת הענבה. כל החיים בעצם הם סדנת הענבה. בסיום פנה אליי איזה בחור צעיר שלא הכרתי, ואומר, וואלה, הכנסת לי חשק להיות ענב. ברוכים הבאים לסדנת הענבה, אמרתי לו. הוא אומר לי ברצינות, כמה זמן לוקח בערך להיות ענב? אמרתי לו, בערך 120 שנה, כמו שחי המאסטר הגדול, משה רבנו. אז זהו, זה סדנת ענבה. אז אנחנו זהו, הגענו למשה רבנו, בוא נראה מה עוד אנחנו יכולים לומר עליו. תראה, קודם כל מהסיפור הזה, אנחנו יכולים קצת, מהסיפור היפה הזה, אנחנו יכולים קצת לסבך את העניינים. מצד אחד, בן אדם, במיוחד שהוא עוסק בתורה, לא צריך בכלל להתחשב במה שקורה מסביבו. הוא צריך להיות ממוקד במטרה שלו, יש אנשים, אין אנשים, הוא יודע מה הוא צריך לעשות, ושום דבר חיצוני לא אמור להשפיע עליו. וזה נכון גם לגבי הרבה דברים בעולם שלנו. מצד שני, כמו שאמרת, הנוכחות של האנשים נותנת משמעות לדברים. אז יש כאן שני קצוות על אותו ציר, פחות או יותר. יש, אגב, אם אתה זוכר מימי האוניברסיטה שלך, למדת קצת פילוסופיה בגילמן. כן. אז שואלים שאלה, איזה צליל יש לעץ שנופל באמצע היער, אם לא היה אף אחד שהיה שם ושמע את זה? אתה זוכר את, כן. את ההתפלפלויות המתחכמות האלה? כן, זוכר את זה, אבל לא זוכר איפה שמעתי את זה, אבל זוכר משהו כזה, אוקיי. זה מסתובב חזק בגילמן. זאת אומרת, זה לא קיים. בדיוק, אם אין בן אדם, כן. זאת אומרת שהבן אדם זה נזר הבריאה, זה מרכז הבריאה, כל הבריאה נוצרה בשביל האדם, אם אין בן אדם שנוכח במעמד כלשהו, יעריך. המעמד הזה לא יתקיים מעולם. אני אספר לך סיפור קטן מאתמול בערב, בדיוק פחות או יותר לפני איזה 24 שעות. אני כל יום רביעי יוצא לי להעביר שיעור בזום,
לעניינים שאני מתעסק איתם, ענייני בריאות, נפש. עכשיו, רצה הקדוש ברוך הוא, והזום של אתמול לא הסתדר. תקלה טכנית, ואנשים התכנסו, ושום דבר, אין. עכשיו, לוקח זמן, שהתקלה, עד שמסדרים אותה, מי כמונו יודעים, אין סאונד, אין וידאו, עכשיו עוברות איזה כמה דקות טובות, וחוזרים, חוזרים התקלה מסתדרת, והדבר הראשון שעלה לי לראש, אמרתי, בוא נראה כמה אנשים, אם בכלל נשארו, אתה יודע, אנשים יכולים להתייאש, ולהגיד, יש תקלה, יום, יום רביעי, צריך להתחיל את הבישולים לשבת, יכול להיות שעכשיו אני הולך לדבר לעצמי פחות או יותר. זה מה שסקרן אותי עד שהצטרפתי וראיתי בחזרה שנשארו מי שנשארו, אבל המחשבה הזאת עוברת לך בראש. אם יש איזשהו כלי שיכול לקבל בכלל את, את ההשפעה שלך. אז זה עניין מאוד מרכזי בחיים שלנו. גם אם יש לך המון מה לתת, אם אין מי שיהיה שם בצד השני ויקבל, איזה משמעות יש לזה? אני מניח שאתה בתור ברור, מישהו... ברור, תראה... אתה ככותב, כמישהו אמר... שכותב... זה בוודאי מעסיק אותך העניין הזה. מי קרא, מה חשבו, כמה קראו, אם קראו, כתבת, ישבת, יצרת. ברור, תראה, אנשים אפילו לא יודעים כמה זה חשוב למי שכותב או כמה חשוב לו לקבל פידבקים. לא רק בשביל הקוצ'י-מוצ'י, כאילו, יופי, מדהים, אני יודע, אלא באמת לשמוע, בסך הכל זה שיחה. יש פה שיחה, אתה אמרת משהו, ומישהו מגיב לזה. וזה מה שבונה את האדם, זאת אומרת, לא שהוא חייב לחפש, זה גם הקורא או השומע, הוא גם מחכים את מי שיוצר, מי שכותב, הוא מחכים אותו. הוא נותן לו כיוונים, ככה בן אדם יודע, שוב פעם, אמרנו שצריך להגיד קצת שבחו של אדם בפניו. אם תגיד את כל שבחו, אז הוא, אתה יודע, הוא חלילה יחטא בגאווה. אבל גם להפך, אם אתה לא אומר כלום, אז הוא יכול להצטמק, הוא לא ממש מבין מה הוא עושה, הוא לא מרגיש את העשייה שלו, זה גם כן לא נכון. כמו כל דבר, זה דרך המקצוע, היא הדרך הנכונה בכל דבר. לא להגיד, אם אתה נהנית מאיזשהו משהו שקראת, תגיד מילה, אני יודע מה זה, תגיד מילה למי שכתב את זה. לא רק אם תראה אותו במקרה ברחוב עוד כמה שנים, אז תגיד לו, איזה יופי. אלא תגיד מילה, זה חשוב, אבל לא חייב להגיד גם איזה יופי, אלא להגיד אפילו, הסיפור הזה אני אהבתי יותר מהסיפור הזה, וכל מיני כאלה, משהו יותר רציני. עכשיו, יש לנו עוד זמן קצת, אני עוד לא רואה את עובד, אז אולי נגיד עוד משהו, אנחנו נמשיך עם הפרשה המאוד מכוננת הזאת של משה רבנו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא מביא את משה להר חורב. בכלל, זה ההר שחוזר כל הזמן, אצל כל המנהיגים, כל הזמן באופן אחר. יצחק הלך לסוח שם, ויעקב ישן שם, זה אותו הר. הכל זה עולם קטן. ומראה לו מראה מוזר, סנה קוצני שבוער באש ולא הוקל. ויש הרבה, נאמר על זה הרבה, המדרש מביא שזה כנגד מצרים, שמנסים לחלות את בני ישראל, ובאופן פילי לא מסוגלים. באמת, זה הסוד של עם ישראל. אנחנו עד היום, אנחנו סנה, שעץ כאילו קוצני, אגב הסנה יש לו גם עץ קוצני, אבל יש לו גם פרחים יפים, כתוב במדרש, יש לו פרחים מאוד יפים, זה לא רק סנה כאילו איזה צמח ירוד וקוצני, יש לו גם פרחים יפים, ועכשיו הסנה עולה בגימטריה, הסנה 120, כי זה מעניין שנותיו של משה, ועוד יש הרבה חידושים שסנה כפול 3 שווה משה. זה ממש כל יש לו זה. ויש קשר בין המילה סנה למילה סיני. כן? סיני זה גם כן סמך ונון. פה יש שני ה'
אומרים הסנה, לא סנה, הסנה, ופה שני יהודים. יש, ודאי אפשר להפליג בזה בדברים מאוד יפים. עכשיו, הר סיני הוא השפל שבהרים, והסנה הוא השפל שבצמחים, ומשה רבנו הוא השפל שבאנשים. במדרש אומרים, מה הסנה שפל מכל האילנות שבעולם? כך היו ישראל שפלים וירודים למצרים. פה זה ירודים לגריאותה, לפיכך נגלה להם הקדוש ברוך הוא גאלם. עכשיו, יש פה את העניין שבאמת הוא מאוד רגיש, ואנחנו כל הזמן רואים אותו, הבחירות ההולכות וחוזרות, יש אנשים שרוצים להנהיג, יש להם חשק להנהיג, יש להם אפילו תאווה לשלוט על אחרים. אנחנו רואים את זה כל הזמן. יש פילוסופים, בטח אתה מכיר, פילוסוף ידוע, שהוא אומר שהרצון לעוצמה הוא הרצון הכי עמוק באדם. מי זה? נסר לך חידון, התקלתי אותך. כמובן זה ניטשה. ניטשה, הוא היה, הוא זיהה את הרצון לעוצמה כרצון המרכזי. יש אחד שאמר זה הנטייה הזוגית, ואחד אמר משהו אחר, אבל אחד אומר לך, הרצון לשלוט, בעצם מאחורי כל דבר שקורה לאדם זה הרצון לשלוט. עכשיו, התורה מלמדת איך מנהיג צריך לעלות, איך מנהיג הוא צריך להיות מנהיג. רק אם רודפים אחריו, רודפים אחריו שיהיה מנהיג. נכון שיש תכונות לאדם, והוא צריך גם לרצות את זה במידה מסוימת, אבל רק אתה יכול לדעת דבר כזה שהוא כל כך לא להתבלבל ולא לטעות בזה, רק אם רודפים אחריך, אם רוצים אותך. ופה זה מגיע ממש למצב קיצוני שהקדוש ברוך הוא בעצמו רודף אחריך. מה יותר מזה? איך בכלל משה יכול לסרב? מה, אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא שיודע מי אתה? גם נאמר בפרשנים שכל התיאור הזה של הניסיון של הקדוש ברוך הוא לשכנע את משה רבנו לקח שבוע שלם. זה לא היה אירוע כזה מבודד, אלא שבוע שלם של שכנועים. שבוע, כן. ובסופו של דבר כתוב שהשם כועס על... כתוב שהשם? כועס, הוא כתוב... מה אמרת הרב משה? כתוב, ואיחר אף השם במשה. כן. זאת אומרת, הוא כבר באיזשהו שלב, משה אולי תרדפים עם העניין הזה, של תרדפו אחריי. למרות שהרב המתיק את זה באיזושהי הזדמנות, והוא אמר, אחר כך הרב, השם קרא למשה ככה, הצידה, ולחש לו באוזן, אמר לו, הכל בסדר, הכל בסדר, אני לא באמת כועס. כן. עכשיו, אומר לו משה רבנו, שלחנה ביד תשלח. מה זה שלחנה ביד תשלח? הפשט, כל מי שלא יהיה. כל מי שתשלח זה יותר טוב ממני. ממש חש כך. ויש איזה מדרש שמשה אומר ככה, בשבילנו משה זה איש האלוקים, והוא ממש נוסר דברו של השם, אין לנו שום, אתה יודע, זה... אבל מה משה אומר? הוא הולך לקצה השני, הוא אומר, ימותו מאה כמשה, ואל תיפול ציפורן של אחד בני ישראל. תאר לך מה זה רב מוישה. ציפורן, טיפול ציפורן, נו, מה הסיפור? כן, אפילו זה איבר מיותר, שבמילא אנחנו מדי פעם אנחנו מפילים את הציפורן. מאה כמשה, ולא ציפורן אחת, זאת אומרת, ממש, כאילו, זה שפלות שאין כדוגמתה, שאין, כי פשוט אין שום כלום, שום ערך לחיי, כאילו אין לזה שום חשיבות. ומסירות נפש. ועכשיו, כגודל, כרוב גודלו, כך צריך להיות שפלותו. צריך להבין את זה, מה הנקודה פה. למה הצדיק הגדול, במיוחד המנהיג הגדול, שהוא למעשה מלך ממש, הוא חייב להיות כל כך שפל, בשביל להבין את העסק, שיהיה איזון. כי אם הוא יהיה גדול, וגם הוא יחשוב שהוא גדול, אז הכל פה מתמוטט. זה לא יחזיק. ככל שאדם גדול הוא חייב להיות גם לדעת שהוא קטן. כי זה מחזיק את המערכת, זה לא מידה טובה ונחמדה של כמה צדיקים. ככה אפשר לגדול, שאתה יודע כמה אתה קטן. ככה אתה יכול לגדול, זה הכל הפוך, הפוך על הפוך.
הרשעים חושבים שהם צדיקים, והצדיקים חושבים שהם רשעים, וכל וכל. חכמים חושבים שהם איזון. צדיקים. כן. איתי חושב שהוא טיפש, וטיפש חושב שהוא חכם. אגב, אחד הדברים שחיברו את משה רבנו לענווה, לשפלות, זה החיבור לטבע. משה רבנו היה רועה צאן. כמו השבטים שהיו רועה צאן, וכמו דוד המלך שהיה רועה צאן, ממש יהודי של הבעל שם טוב, שנמצא בטבע ומסתובב עם הכבשים. אני רק תוהה מה קרה מאז, לאיפה זה נעלם, איפה הרועה צאן שלנו בעם ישראל, רובנו מחפשים הייטק, רובנו מחפשים לעשות את המכה, מה שנקרא, להתאשר, אבל בשורשים שלנו יש חיבור מאוד מאוד חזק למוטיב הזה, של להיות בטבע, להוציא את הצאן למראה. משה רבנו, לפי המדרש, זכה להיות המנהיג שלנו כשהוא רדף אחרי איזשהו תלה שהלך לאיבוד. מה קרה לכל החיבור הזה לטבע? קודם כל, יש תשובה טובה. יש לי מה להשיב לך. ועכשיו באמת הנושא הזה נמצא על הפרק, מה שנקרא נערי הקבעות. החבר'ה האלה הם ממש קרוצים, הם מזן אחר. אני חושב שאין לנו כל כך השגה בהם. החבר'ה האלה זה משהו מיוחד. אני לא יכול להגיד לך שעוד כמה דורות וכולי, כי אין אנחנו עצבנים שיבוא משיח מהר. אבל בפרספקטיבה עוד יגלו מי זה נערי הגבעות היו. כמו שפעם ביזור את אנשי האצל והלכי וכולי, והיום הם גיבורי ישראל. וזה הם פשוט. זה רואי הצאן, זה אנשים שמבינים מה זה ארץ ישראל, שמאיר בהם האור הזה. אנחנו ברוך השם, אנחנו קצת מכירים אותם. אבל הם הדבר האמיתי. הם הדבר האמיתי. החשמונאים של הדור. אנחנו כן. לגמרי. לגמרי. זה לא שכיח שאדם צעיר, היום אדם צעיר בן 15, הוא מטומטם לגמרי. מטומטם, אני מדבר על אנשים שיש להם נגישות למכשירים וכו'. הוא פשוט, זה נסים, הוא לא השתגע ממה שיש בעולם וכל הדברים האלה. והחבר'ה האלה, אין להם מה לעשות, ללכת לאיזה גבעה שכוחת אל, ואני יודע מה, ולהקים את המאחר שלהם, ואחרי שבוע הורסים להם את זה, והם עוד פעם מקימים את זה. מה אין לכם מה לעשות? וחשוב להם ללמוד תורה, וחשוב להם כל הדברים האלה. אנחנו לאט לאט דווקא עכשיו, אחרי המקרה הטרגי, שאת מתחילים להכיר אותם. כן. וזה כנראה הרב מאוד אוהב אותם, הוא יודע מבעד לכל העם. מה יש לנו עוד? למעשה עכשיו צריך להתחבר אלינו עובד מוניס. נכון? כי סיכמנו איתו, יכול להיות שהוא נמצא, לא, לא, אני לא רואה אותו כאן, אז אנחנו לא נגיד, איך? עוד לא נמצא? אני לא רואה אותו. אז אולי נגיד עוד משהו. בטח אנחנו, הנה אני רואה אותו, יופי, הוא הגיע. תגיד מה שרצית להגיד, ובינתיים עובד יכול לפתוח את המסך לפי דעתי. אין בעיה, אני רק רוצה להגיד שאם דיברנו על משה רבנו... לעזר, אתה יכול לפתוח לעובד? כן. כן. דיברנו על משה רבנו, על הענווה, על החיבור לטבע, אבל אם אנחנו מסתכלים יותר מוקדם, ורואים מה הפך אותו להיות באמת מנהיג ראוי, זה דווקא המקרה שבו הוא מרגיש את הסבל של העם שלו, בזמן שהוא אפילו אולי עוד לא יודע שזה העם שלו, ומסתכל ימין השמאלה והורג את המצרי. בדור שלנו הוא רואים אותו להיות איזה אלאור עזריה, כן? אבל פה הראה לנו דוגמה, מה זה מסירות נפש למי שבאמת מחובר ואוהב את העם שלו, ברגע אחד הוא יכול גם להרוג בן אדם. וזה הריגה למעליותה כמובן. אחר כך באו כבר כל הדברים האחרים, אבל התשתית, הבסיס, כן. באמת המסירות נפש הזאת של להרגיש לגמרי. את כל העם שלך, לראות בסבלותה. לגמרי. נכון. כי מרח המאמין להגם. כן, הרב גם כן, באוצר הנפש השבוע מדבר על זה.